לא לצאת לחנייה הבידוד. נוסיף את המרכזת, נשכב בתוך הרכזת ונניח ידיים על הראש. דלין ההחלטים להחמיץ את הנוסעים. אני חוזר, נוסעים לשכב ברצפה ולהגן עם הידיים על הראש. נוסעים ברציפים, שימו לב, נוסעים של הרציף בצד הצפוני ובמרכז הרציף נמצא חדר ממ"ד. אני חוזר בצד הצפוני, נוסעים בתוך הרכבת